פרשת ויקרא. ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם אדם, כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם, אם עולה קורבנו מן הבקר זכר תמים יקריבנו, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו, ושחט את בן הבקר לפני אדוני, והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פתח אוהל מועד, והפשיט את העולה וניתח אותה לנתחיה, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, וערכו עצים על האש, וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח, וקרבו וכרעיו ירחץ במים, והקטיר הכהן את הכל, המזבחה עולה ישרח ניחוח לאדוני, ואם מן הצאן קורבנו מן הכסבים ומן העזים לעולה זכר תמים יקריבנו, ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני אדוני, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב, וניתח אותו לנתחיו ואת ראשו ואת פדרו, וערך הכהן אותם על העצים אשר על האש אשר על המזבח, והקרב והקרעים ירחץ במים, והקריב הכהן את הכל, והקטיר המזבחה עולהו אישה ריח ניחוח לאדוני. מפטיר. או מכל אשר יישבע עליו לשקר ושילם אותו בראשו וחמישיתיו יוסף עליו לאשר הוא לו ייתננו ביום אשמתו, ואת אשמו יביא לאדוני איל תמים מן הצאן בערכך לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני, ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשמה בה.